עכשיו, לי יש בעיה עם חובות. היה לי אבא שהאמין לבני אדם, ושלא יכול היה להגיד לא, וכשבא הידיד ואמר בוא תחתום לי על ערבות, לא היה נעים לו להגיד לא, והוא חתם. כתוצאה מכך כל החיים שלו הוא שילם חובות של האחרים. ואני נשבעתי, בחיים שלי אני לא חותם על ערבות. יבוא אדם הכי קרוב אליי, לא חותם על ערבות. וכשהעולם הזה התחיל לשקוע בחובות, והיה זקוק להלוואות מבנקים, בנקים דרשו חתימה של הבעל, של העורך. והבעל אמר, לא מסכים. ואז קרה דבר די מוזר, אולי יחיד במינו בארץ. הבנקים האמינו לי. והעולם הזה שקע בחובות די רציניים, בלי ערבות שלי. אבל הגיע למצב שאי אפשר הייתה לשאת, היו חובות מאוד כבדים. אני הרגשתי, דווקא מפני שלא חתמתי על ערבות, הרגשתי אחריות מוסרית מאוד קשה. ובסוף באמת לא הייתה ברירה, הייתה בעיה להכריז על פשיטת רגל ולסגור את העיתון. פשיטת רגל פירושו של דבר שכל בעלי החוב של העולם הזה היו נשארים בלי כסף, כולל ובעיקר כל העובדים של העולם הזה, שכבר זמן מה כבר הפסקנו להפקיד כסף בקרן הפיצויים, שלא היה כסף, שזו אגב הייתה עבירה פלילית. אז עוד לסגור, שממש לא רציתי, אבל זה היה, מבחינת הכבוד האישי שלי, זה היה הדבר הנכון לעשות, או למכור אותו. מי יקנה את העולם הזה? הצעתי לכל מי שבא בחשבון. אני ממש שלחתי בייאוש מחד לידיעות אחרונות, למעריב, לכל מיני אנשים פוליטיים בצד השמאלי. אף אחד לא רצה. ובסוף אומרים לי שהחברים של אריק שרון רוצים לקנות את זה. ובין החברים, החבר הכי מתאים זה איש כספים יליד הארץ שירד לניו יורק, ושמו אריה גינגר, שהיה קשור מאוד למשולם ריקליס, שהוא היה מולטי מיליונר. והייתי צריך להתחבט מאוד מאוד קשה בין האסון הזה של פשיטת רגל, בין למכור את זה לאיש של אריק, למעשה לאריק. והתחבטתי והחלטתי בסוף על המוצא הפחות מכובד, אבל יותר מעשי, למכור את זה לגנגר.